היי, מה קורה? שוב היום אנחנו נפגשים לעשות גם כן איזשהו תרגולון של מדיטציה. ומה שהייתי רוצה לעבוד איתו היום זה כלי להגדלת הכלי. אוקיי? מאוד פשוט. טכניקה שבה אנחנו משתמשים כדי להגדיל את הכלי. אנחנו יודעים שאם יש לנו כלי מסוים, אנחנו יכולים להכניס לתוכו כמות מסוימת של דברים, ואם אנחנו רוצים להכניס עוד דברים, אז אנחנו צריכים להגדיל את הכלי. עכשיו, אנחנו גם כן כלי. אנחנו כלי לרמה מסוימת או סטנדרט מסוים של זוגיות. אנחנו כלי לכמות מסוימת של חברים או סכום מסוים של כסף. אנחנו כלי לרמת בריאות מסוימת. וכן הלאה וכן הלאה. כל הדברים האלה הן צורות אנרגיה שמתקיימות בנו, ויש מקומות שאנחנו חיים בהם יותר בשפע, ויש מקומות שבהם אנחנו חווים בהם פחות שפע, ומה שבעיקר משפיע על כמות השפע הזאת שתיכנס, זה גודל הכלי. כמו שאמרנו, אם יש לנו כלי קטן, אנחנו מצומצמים בתודעה שלנו, במחשבה שלנו ובאמונה שלנו למה שאנחנו יכולים להכיל, אז גם אם היקום ירצה לתת לנו עוד, אנחנו לא נהיה במקום שאנחנו יכולים להכיל את זה, כי הכלי שלנו לא יכול להכיל. למשל, אם התודעה שלנו מצומצמת ואנחנו מספרים לעצמנו כל הזמן על מחסור, גם כשאנשים באים ומציעים לנו עזרה, מציעים לנו כסף, מציעים לנו אוכל, מציעים לנו פינוק, מציעים לנו מנוחה, מציעים לנו מיליון דברים, אנחנו יכולים להסתובב בעולם ופשוט לסרב, כי אנחנו חושבים שבזה שאנחנו מסרבים, אנחנו אנשים טובים יותר או צנועים יותר או יאהבו אותנו יותר, אבל בסך הכל זה מעיד על זה שהכלי שלנו מצומצם ואנחנו לא נותנים לו לגדול כדי להכיל את כל אותו שפע שהיקום רוצה להעביר לנו דרך אותם אנשים ודרך אותם הזדמנויות. אוקיי? אז אנחנו נתרגל איזשהו תרגיל, זה קצר, זה מהיר. בואו נעשה את זה. אני רוצה שאנחנו נתרכז היום בכסף. למה? כי יש לנו את הסדנת כסף גם עוד מעט. וזה איזשהו כלי שיכול להיות מגניב, לעזור לנו. זה גם... כסף הוא גם מושג שאנחנו יכולים הרבה יותר בקלות לקלוט איך התרגיל הזה עובד. אז בואו נראה. בואו נעצום עיניים, ניקח אוויר. יופי. אנחנו נרגיע את המערכת לאט לאט, תוך כדי שאנחנו נרגעים. אני רוצה שאנחנו נתחיל לחשוב על סכום מסוים של כסף שאותו אנחנו מרוויחים. איזשהו סכום שאנחנו נעים סביבו פלוס 1,000 שקל, מינוס 1,000 שקל, אבל זה הסכום שאותו אנחנו מרוויחים. כמובן שאנחנו רוצים להרוויח יותר, אבל זה פשוט לא קורה. אז היום אנחנו נעשה שינוי בגודל הכלי, על מנת שהוא יוכל להכיל יותר, שההזדמנויות יגיעו אלינו בחיים ובאמת יוכלו להיכנס פנים. אז יש לנו את כמות האנרגיה הזאת, את כמות הכסף שרצינו בתוך אותו כלי. זה לא משנה הסכום. מה שהייתי רוצה שנעשה עכשיו זה שאנחנו נכפיל את כמות הכסף שיש בתוך הכלי. הכלי קטן, אני יודע, אבל אנחנו נדחס לבפנים חזק. אנחנו נדחס פי 2 יותר ממה שיש שם קודם. זאת אומרת שאם יש שם 5,000 שקל קודם, עכשיו יש שם 10,000 שקל. ואם היה שם 10,000, עכשיו יש שם 20,000. אנחנו נדחס בלחץ ובכוח, ואנחנו לא ניתן לחומר או לאנרגיה לצאת מהכלי ולברוח ממנה. ועם הלחץ ועם העומס בתוך הכלי מהסכום הכפול, אנחנו ניקח כמה נשימות וניתן לכלי להתרגל לכמות הגדולה הזאת, הפי 2 ממה שהיה שם קודם. בואו ננסה להרגיש, להבין מה אנחנו עוברים מול זה. איך זה גורם לנו להרגיש, להיות פתאום עם פי 2 יותר כסף?
האם בנוסף לשמחה ולכיף התווספו גם פחד, לחץ, מתח? כי אם כן, אז כדאי לשים לב, כי ייתכן מאוד שאלה הכוחות שלוחצים על הכלי מבחוץ ומונעים ממנו מלגדול. אז אנחנו ננשום עמוק. אנחנו נוודא שקיימים בנו רגשות חיוביים, ושוב פעם אנחנו נכפיל את הכמות של הכסף שיש בתוך הכלי. אם היה שם 5, אז נהיה 10 ואז 20, ואם היה 10 אז 20 ועכשיו 40,000. הכלי הולך וגדל פי 2 כל פעם, כבר ענק. אבל זה לא מספיק. אז אנחנו נכפיל שוב את הכלי. מ-40 אנחנו נהפוך את זה ל-80,000 בתוך הכלי. אנחנו נדחס ונראה איך הכלי הוא מתמתח ומתמתח עוד ועוד. אנחנו מפחדים שהוא יקרה, אבל הוא לא יכול להיקרה. כי הכלי הזה עשוי מהאנרגיה שממנו אנחנו עשויים, שממנו הכל עשוי, שממנו אפילו הכסף שבתוכו עשוי. לכן הכלי לא יכול להיקר, הוא יכול להימתח ולגדול עוד ועוד ועוד, ואנחנו שוב פעם נכפיל את הכלי. ושוב פעם נכפיל. ושוב פעם נכפיל את כמות הכסף שנמצאת בתוך הכלי, ונכפיל עוד פעם, ונכפיל עוד פעם, ונכפיל עוד פעם, ועוד פעם. כי אין גבול לכמה אנרגיה היקום יכול לספק לנו, ואין גבול לגודל הכלי שאנחנו. אנחנו נמשיך ונגדיל את הכלי, ונגדיל את כמות האנרגיה שנמצאת בתוכו, שנרגיש שאנחנו מסופקים, שטוב לנו, שאנחנו רגועים. סכום כל כך גדול לעולם לא יחסר לנו שום דבר. איזה רוגע, איזה זכות, איזה כיף להיות בעולם שבו החוויה הפנימית שלנו היא חוויה של שפע אינסופי. ככה גם הכלי שלנו הופך להיות כלי שמסוגל להכיל שפע אינסופי. עם הנשימות הבאות אנחנו נבטיח לעצמנו שכשאנחנו נפקח עיניים, אנחנו נחזור למציאות עם הכלי העצום, עם המון מקום להכניס עוד שפע לחיים שלנו. אנחנו יצרנו ואקום, אנחנו פתחנו את הכלי במכה אחת ואנחנו יצרנו ואקום, והוואקום הזה ימשוך שפע לחיים שלנו. בתוך הכלי הזה הוא מלא בסכומים אדירים, ולא רק בסכומים אדירים של כסף, אלא באנרגיה מכל הסוגים. עכשיו יכולה להיכנס לתוכו. כל הסוגים. אנחנו נרגיש איך אנחנו הכלי הזה. אנחנו נרגיש איך הכלי הזה נמצא ב-DNA שלנו, בגנטיקה שלנו. כל תא שמשתכפל בגוף שלנו, משתכפל מהיום, עם הכלי החדש, עם פוטנציאל שפע אינסופי. עם רוגע, עם שלווה, עם ביטחון, עם הנאה, עם סיפוק, עם הערכה, עם שלמות, עם אושר, עם התעלות ועם הוקרת תודה. לאט לאט אנחנו נפקח עיניים, נחזור למציאות. ועכשיו אני מזמין אתכם לחשוב על הסכום הזה שחשבתם עליו בהתחלה. שאני ראה, וואו, איך אני מעלה את המשכורת שלי בעוד 1,000 שקל או בעוד 2,000 שקל. אבל עכשיו יש לכם כלי עצום
שבאמצעותו אתם יכולים, או לתוכו יותר נכון, אתם תשאבו ותמגנטו עוד ועוד שפע. אם אתם תהיו פתוחים לזה, אתם תוכלו לשים לב לזה עוד היום. אני מבטיח לכם. רק תשימו לב שהיקום כל הזמן מנסה להזרים אליכם עוד ועוד דברים. שימו לב אם אתם מסרבים. היום אתם תוכלו לסרב פחות. כי היום יש בכם יותר מקום לקבל. אז בואו נכיר תודה על הדמיון שנותן לנו יכולות לשנות את החיים שלנו בעצמנו בלי לזוז, בסך הכל בלשבת. כאילו מה צריך? סמיכה, קרית ואת הדמיון כדי לשנות את החיים שלנו. שיהיה לכם בהצלחה.